שבת, דף קמ"ז, מתחילים בעזרת השם, דף קמ"ו עמוד ב', שורה אחרונה, אמר רב הונא, אדם שיש לו קצת אבק על הבגד, הוא רוצה לנער את האבק, כדי שהבגד יהיה נקי, בשבת. המנער תליטו מהאבק, מהעפר בשבת, חייב חטאת. אחד מהמלאכות שחייבים עליהם בשבת, זה אדם שמכבס, ואם יש פה בגד שהוא נקי, והדבר היחיד שמלכלך אותו זה האבק, כשאתה מסיר את האבק, כיבסת את הבגד, ככה מסביר רש"י. ולא המרן שחייבים, אלא בבגד חדתי. טלית חדשה, שאדם מקפיד על האבק שעליו. אבל בעתיקי, כשזה כבר טלית ישנה, אדם לא מקפיד על קצת אבק, אז אם אדם ניהר את זה, לט למבה, זה מותר. ולא המרן, שאדם שמנהר טלית חדשה, חייב חטאת, אלא באוקאמי, טלית שחורה, בגד שחור, שהאבק הוא בולט עליו, ולכן... אדם מקפיד ומסיר אותו. אבל בחיוורי, בבגדים לבנים, בסומקי, בגדים אדומים, צבעונים, שהם יותר בהירים, לית לנבה, אין בזה עיסוק, אנשים לא מקפידים על קצת אבק שבהם. וגם כשאמרנו שבגד כהה, אדם שמנער את האבק ממנו, וזה בגד חדש, חייב חטאת, והוא דקפיד עליי. זה דווקא אם האדם מקפיד שהוא לא ילבש את הבגד הזה לפני שהוא מנער אותו מאבק. מספרת הגמרא אולה איקלה לפומבדיתא, פעם אחת אולה הזדמן לעיר פומבדיתא שבבבל. חזה רבנן דקמנפ ציגלי מאיו, הוא ראה שהרבנן עושים אחרת מההלכה של רב וונה, הם כן מנערים את הבגדים שלהם בשבת. ונראה שזה היה בגדים שחורים, חדשים. אמר, כמחללים רבנן שבתא, אתם מחללים שבת, מה אתם עושים? אז כנראה הלכו לשאול את הרב, אמר לו רב יהודה, לתלמידים. נפוצו לי באפה, אתם לא צריכים להיזהר, אתם יכולים להמשיך לנער את הבגדים שלכם אפילו בפניו. ענן לא קפדינן מידי, כי אנחנו לא מקפידים אם יש לנו אבק על הבגד. אז אדם שלא מקפיד, אם יש לו אבק על הבגד, אז מותר לו לנער את האבק הזה בשבת. מספרת הגמרא, אביה אבקאי כמי רב יוסף. אביה פעם אחת עמד לפני רב יוסף רבו בשבת. אמר לי, אז רב יוסף ביקש מתלמידו אביה, אב לי קומטאי, תביא לי בבקשה רגע את הכובע. קומטאי, כובע. חזה דיקה טל עלי, כשהבא היה בא להביא את הכובע, הוא ראה שיש על זה טל. אבא כמחסם למייטבלה, הוא התלבט, מהסס, האם להביא ככה את הכובע לרב יוסף או לנער את זה מהטל? אמר לי נפוצ'די, אם אתה רוצה אתה יכול להוריד ממנו את האבק, כי גם ככה, אפילו בימות החול, ענן לא אל מידי, אני לא מקפיד ללכת דווקא עם כובע שאין עליו טל. אז מי שלא מקפיד, מותר לו כן לנער את הטל. באמת, ברבנו חננל, הוא מסביר את כל המהלך של הגמרא, מה שאמרנו שמותר לנער את הטלית באפר בשבת שעשו, שאדם שמנער את הטלית שלו בשבת יהיה חייב חטאת זה מדובר שהוא מנער את זה מטל ובאמת להלכה יש את מה שמובא בילקוט יוסף ועוד פוסקים שמתירים לכתחילה לנער בגדים מאבק בשבת אבל בספר פסקי תשובות הוא מביא שאפילו בין הפוסקים הספרדים יש כאלה שאסרו את זה בשבת לנער את הבגד מהאבק בשבת, ולפי האשכנזים בוודאי שזה אסור, אלא אם כן כשהוא מנער את הבגד, הוא משאיר קצת אבק על הבגד, אז זה אה, מותר. אמר רבי יצחק בר יוסף, אמר בשם רבי יוחנן, פה אנחנו מדברים לגבי מוציא מרשות לרשות, שאסור לטלטל חפץ מרשות אחת לרשות אחרת בשבת, לדוגמה מרשות היחיד לרשות הרבים. היוצא בטלית מקופלת מונחת לו על כתפו, הרגילות הייתה שהם היו הולכים בטלית שמשתלשלת לצדדים, ללמה, לאחורה, לקדימה, אבל אם בן אדם הולך עם טלית והוא מקפל את כל הטלית על כתפו, הוא יוצא שבעצם הטלית רק על ראשו ועל כתפו, ולא משתלשלת שום דבר מאחוריו ומלפניו. רש"י מסביר שהוא לוקח גם את הכנף, זאת אומרת, את הכנפות הימניות, גם הכנף האחורי וגם הכנף הקדמי, שם על כתף ימין, ואת הכנף ה... שמאלי, גם הקדמי וגם האחורי, שם על, על הכתף השמאלית, וככה בעצם יוצא שכל הטלית רק על, על ראשו וכתפו בלבד, שום דבר לא משתלשל על הגב או מלפניו, אז זה נחשב ממש מסוי, ומצא ככה לרשות הרבים בשבת חייו חטאת, זה כמו שהוא מטלטל טלית ביד, זה לא כדרך מלבוש. טליה נמי אחי, באמת ככה כתוב ברייתא, סוחרי כסות, סוחרי בגדים, היוצאים בטליתות מקופלות ומונחות על כתפיהן בשבת. חייבים חטאת, כי זה דרך מסע, כמו שאמרנו. ולא רק סוחרי כסות בלבד אמרו, אלא למה לקחו דוגמה סוחרי כסות? אלא כל אדם. למה לקחו דוגמה סוחרי כסות? אלא שדרכם של מוכרים לצאת כך, אז לקחו דוגמה אותם, אבל אף אחד אסור לו לצאת ככה לרשות הרבים בשבת. דבר נוסף. וכן וניה יוצא במעות הצרורים לו בסדינו. הוא שם את המטבעות בתוך סדין, שזה לא היה דרכם לשים את זה בסדין, היה דרכם לשים את זה בפונדה, מן חגורה כזאת, או בתוך כיס. אם הוא שם את זה בתוך סדינו למרות שהוא לוקח את זה בצורה שלא כולם היו רגילים ככה לצאת. בכל זאת הוא חייב משום שמוצאים מרשות לרשות, חייב חטאת. ולא חנווני בלבד אמרו, אלא כל אדם חייב אם הוא יוצא בצורה כזאת עם המדבורת לרשות הרבים. אלא הדוגמה שלקחו חן חנווני, שדרכו של חן חנווני לצאת כך. אז היו כאלה שכן היה דרכם ככה לצאת, לכן חייבים אדם שיוצא ככה לרשות הרבים. והרטנין, זרשי נוקט שרתנין, זה אנשים שגרים במקום שנקרא רטן. תוספות מביא שיש כאלה שמפרשים שזה מלשון רהיט, אלה שרצים וקשה להם לרוץ עם טלית שככה אה, פרוסה לכל הכיוונים, זה מפריע להם לרוץ. אז הם יוצאים בסודרי, בסודרים שעל כתפן איך מותר על, הכתפה, על, על כתפם? רק נדגיש, המשנה ברורה מבאר שצריך להדגיש. עד עכשיו מה שאמרנו שעשו לצאת לרשות הרבים עם בגד על הכתפיים, היה כתוב טלית. היה כתוב טלית. אבל סודר, היו כאלה שהיה דרכם ללכת עם סודר, שזה היה סוג של בגד מסוים, שאם כן היו שמים את כולו על הכתף, ולכן זה כן מותר. הרתנים יוצאים מסודרים שעל כתפן, ולא רתנים בלבד אמרו שמותר, אלא כל אדם מותר לו לצאת. פה דווקא מדברים על מקרה שמותר לכל אדם לצאת כך, מכיוון שדרכן של רתנים לצאת בכך. מספר את ה... הגמרא, הברייתא, אמר רבי יהודה, מעשה באורקנוס, בנו של רבי אליעזר בן אורקנוס, שסיפרנו עליו בדף קכ"ז, שאביו נדר את כל נכסיו לבית המקדש, רק כדי שאורקנוס בנו יעסוק בתורה. אורקנוס הזה יצא והחמיר על עצמו כשהוא יצא לרשות הרבים. הוא יצא בסודר של כתפו בשבת. שזה מותר לצאת ככה, אבל הוא הידר והחמיר, אלא שנימה, חוט מהסודר, הייתה כרוכה לו באצבעו כדי שהסודר לא ייפול כשהוא ברשות הרבים, והוא יבוא לטלטל את זה ברשות הרבים. וכשבא הדבר לפני חכמים, אמרו, אפילו אם הם, אין נימה כרוכה לו באצבעו, היה מותר לו לצאת ככה לרשות הרבים. למה? כי ככה דרכם של האנשים לצאת. דרש רב נחמן ברב חיסדא, משמי דרב חיסדא, אביב מן הסתם. הלכה, אף על פי שאין לי מה כרוכה לו לא באצבעותיו, מותר בבגד כזה שהדרך ככה לצאת לרשות הרבים. ספרת הגמרא, אולה איקלה לבי אסי בר היני, פעם הוא הגיע, התארח בביתו של איסי בר היני. הם ניצלו את ההזדמנות, ושאלו אותו שאלה בהלכה, והוא מיני, מהו לעשות מרזב בשבת? רש"י מבאר, השאלה הייתה לגבי, האם זה נקרא תיקון כלי? כשהבג... כשהבגד ארוך מדי, והוא נגרר על הרצפה, מקפלים את שולי הבגד ותופרים את זה ככה, ככה חלק מהמפרשים מסבירים. השאלה היא האם זה נקרא תיקון כלי לעשות את זה בשבת או לא. אז ענה להם, אמר לו, החי אמר רבי אלי, אסור לעשות מרזב בשבת, ככה נפסק שאסור, ככה הוא אמר להם. שואלת הגמרא, מה עם מרזב? אמר רבי זעירה, כיסי בבלייתה. כיסים שהיו עושים בבבל, כמו מין מכפלות כאלה, בשביל שהבגד לא יהיה ארוך מדי. ספר את הגמרא, רבי ירמיה, ויתיב קמי דרבי זרע, ישב לפני רבי זרע. האמר לי, הוא ככה עשה כל מיני צורות עם הבגד, לדעת האם מותר לעשות את זה בשבת או שאסור. האחי, מאי, אמר לי, אסור. האחי, מותר, אמר לי, גם זה אסור. מה הכלל, איך מותר ואיך אסור? אמר רב פאפה, נקות אי כללה בידיך. כל אדתא דלקינופי, אם הוא מקפל את הבגד הזה בצורה שהוא רוצה שזה יישאר ככה לתמיד, אז אסור. אבל כל דלהתנאות, אם הוא עושה את זה רק בשביל יופי, כל מיני קיפולים יפים כאלה, שערי זה מותר. כי הא, כמו דרב שישא, ברי דרב הידי, הוא היה עושה באמת כל מיני קיפולים יפים עם הטלית שלו, מתנאה בסדינו הווה. אז רואים מפה שדרך בני אדם לקפל את הטלית לנוי, וזה לא נקרא תיקון כלי. מספרת הגמרא כי עטא רב דימי אמר, כשרב דימי בא מארץ ישראל לבבל הוא סיפר פעם אחת יצא רבי, רבי הקדוש מסדר השישה סדרי משנה, הוא יצא לשדה בשבת והיו שני צידי טליתו מונחים על כתפו. הראשונים מבארים שהדרך שהוא התעטף עם הטלית זה לא, לא שכל הטלית הייתה רק על כתפו, אלא יש ראשונים שאומרים שהיה כולו על כתפו ובכל זאת רבי יצא ככה לרשות הרבים, למה? כי המקרה שאמרנו שחייבים חטאת זה כשהוא לוקח את הכנפות הימניות ושם אותן על כתף ימין ואת הכנפות השמאליות שם על כתף שמאל. הוא עשה הפוך, הוא שם את הכנפות של ימין, שם על כתף שמאל ואת הכנפות של שמאל שם על כתף ימין. זה ביאור אחד של הראשונים. ביאור אחר של הראשונים, מה שעשה רבי הקדוש שהוא רק קיפל את הכנף הקדמי של הטלית על כתפו. כנף, מה שמשתלשל לפניו, במקום שישתלשל, אדם לא מתעצף בטלית, אז במקום שישתלשל הכנפות הקדמיים לפניו, הוא פשוט תחב את זה לאחוריו. אבל הכנפות האחוריות כן השתלשלו כלפי מטה. ולכן רבי הקדוש התיר לעצמו ככה לצאת ברשות הרבים. אמר לפניו יהושע בן זירוז, שהיה גיסו של רבי מאיר, בן חמיב של רבי מאיר. בזו לא חייב רבי מאיר חטאת, זה לא דרך מלבוש, זה דרך מסע. אמר לי, דקדק רבי מאיר עד כאן, שהוא עשר? אז אם כן, הוא קיבל את הדברים, ושלשל רבי טליטו, הוריד את צידי טליטו הקדמיים גם, כלפי מטה, או לפי הפירוש השני, את כל הארבע אה, כנפות הוריד כלפי מטה. את הצורה, בדיוק איך שזה, איך שזה נראה, אז יש uh, מהדורות, מהדורה של גמרא שהוציאו לאור uh, מכון עוז והדר והם הוציאו לאור גמרא מבוערת שנקראת מטיבתא בסוף יש שם מה שנקרא ילקוט ביורים אז שם מובא תמונות מאוד מדויקות על כל האופנים איזה אופנים חייבים חטאת ובאיזה אופן רבי הקדוש יצא לפי הפירוש, שני פירושים של הראשונים מספרת הגמרא כי עטה רבין אמר שיש פה אי דיוק בסיפור הסיפור לא היה עם יהושע בן זרו אבה אלא זה היה עם יהושע בן כפוסאי שהוא היה חתנו של רבי עקיבא ואמר אותו יהושע לרבי בזו לא חייב רבי עקיבא חטאת אז אמר לו רבי טוב אני מקבל את זה דקדק רבי עד לכאן שלשל רבי טליטו הגמרא מביאה עוד גרסה רק uh, קצת שונה כי עטה רב שמואל ברב יהודה אמר נשאל את מה, זאת אומרת בכלל, זה לא שרבי ככה יצא עם כזה בגד לרשות לא הרבים, אלא ששאלו את רבי אם מותר או אסור, ורבי סבר בהתחלה להתיר, אז אמרו לו לא, הרי רבי מאיר אוסר את זה, אז הוא אמר טוב, אם רבי מאיר אוסר, אז הוא גם כן לא רצה להתיר. אומרת המשנה, הרוחץ במי מערה, מי מיק ומקורה, שהמים שם יכולים להישאר חמים. חיממו אותם, והמים נשארים חמים. או ובמי מעיינות שבטבריה. לא שמותר לרחוץ בחמים, תכף הגמרא תדייק, הרוחץ. רק בדיעבד אם הוא רחץ, מדובר פה. לכתחילה אסור לרחוץ במים חמים של מי מערה. או אדם שרוחץ במי מעיינות חמים של טבריה, ומסתפג, פה הנידון הוא לגבי המגבת. הרי המגבת היא ספוגה במים. אפילו אם הוא יתנגב בעשר מגבות, עלונתיות, הכוונה למגבות, ואם כן יוצא שאין במגבת במג... הרבה מים, בכל זאת לא יביאהם בידו לביתו, אפילו אם יש עירוב, כי חוששים שמו יסחוט את המגבת. ככה סוברת המשנה. תכף נראה להלכה. אבל עשרה בני אדם מסתפגין אפילו באלונתית אחת, הגמרא תבהר שיש פה חידוש, שאפילו שבעצם זה נהיה ספוג עם הרבה מים, כי הרבה עשרה אנשים הסתפקו באותו מגבת, ומנגבים פניהם, ידיהם ורגליהם, וזה נהיה ספוג במים, בכל זאת מביאים אותם בידם, לא חוששים. למה? כי כשזה הרבה אנשים יחד, אז אף אחד לא יבוא לסחוט, כי השני יזכיר לו. עוד הלכה, אומרת המשנה, סכין, מותר בשבת לסוך את הגוף בשמן. להלכה, רק במקרה שאין פצע, או אין יובש. לתענוג בעלמא, סכין. וממשמישין וממש ביד עם אותו שמן על כל הגוף, מה שנקרא משז, ככה עיסוי. אבל לא מתעמלין, אסור לשפשף את כל הגוף בכוח. ולא מתגררין, הם היו בזמן של המרחץ, היו מגררים את הגוף כדי להוריד את הלכלוך, אה, אז זה אסור. אם עושים את זה בכלי, זה אסור. וכן, אין יורדין לנהר שנקרא קורדימה. הגמרא תבהר למה. והן עושין אפיקטיביזין, זה שלוש מילים, אפיקטפייזין, שמוציא מה שאדם אכל יותר. אדם אכל, עכשיו הוא שבע, והוא אוכל יותר טוב, אז הוא רוצה להקיא את מה שהוא אכל כדי שהוא יוכל לאכול את האוכל היותר טוב, אז הוא עושה את זה בשבת. והן מעצבין את הקטן. תינוק, לא ביום הראשון, אלא אחרי היום הראשון, אסור להתקם וליישב את העצמות ואת החוליות של השדרה שלו. כמובן מדובר פה שזו לא סכנת נפשות. ואין, מחזירין את השבר. עצם שנשברה, אסור לתקן אותה. הנה הגמרא תבהר בדיוק, להלכה זה לא כזה, לא כזה חמור כמו שהמשנה אה, כותבת. כנראה שהשתנו התוואים, בזמן המשנה זה לא היה סכנה. וכל זה היה גזירה שלא יבוא לשחוק סממנים. מי שנפרקה ידו ורגלו. עצם הפרק של ידו ורגלו, אם היא חלילה יצאה, לא יטרפם, לא ישפשף אותם בצונן במים קרים באותו מקום, כי זה נראה שהוא עושה את זה לרפואה, אבל הוא רוחצו את היד והרגל כדרכו, ואם נתרפא נתרפא, והם בזה איסור, וגם בזה הגמרא תבהר בדף הבא, דף קמ"ח, בדיוק לאיזה מקרה זה מדובר. דייקת הגמרא, קטני מי מערה דומיה דמי טבריה. זאת אומרת, המשנה כותבת שאדם שרחץ במי מערה או במעיינות החמים של טבריה, זאת אומרת, מסמיכים את שניהם אחד לשני. אז אפשר לדייק מזה שהדין שלהם הוא דומה. מה מי טבריה מדובר פה על מים חמים? חמי טבריה. אף מי מערה מדובר פה על מים חמים. ולכן כתוב כאן הרוחץ, מי שבדיעבד רחץ. אין, עליו נאמר הדין לגבי המגבת, האם מותר לו לטטל את זה? אסור. אבל לכתחילה לא. חמים גזרו שלא ירחצו במים חמים בשבת. אבל... איסור לכתחילה לרחוץ במים חמים, הכוונה להיכנס לתוך בור עם מים חמים. אבל מכלל, דה להשתתף כל גופו, דהיינו לרחוץ על ידי מקלחת וחד... מהסוג הזה, אפילו לכתחילה שפיר דמי. מותר אפילו לכתחילה להתרחץ במים כאלה שהתחממו מלפני שבת. כמובן, שבת עצמה אסור לחמם מים אה, לרחיצה. מאני, לפי מי נאמרה המשנה שלנו? דעתו של רבי שמעון היא דתניא הדעה הראשונה זה דעתו של רבי מאיר, לא ישתתף אפילו, דעי אפילו לא ירחוץ על ידי שהוא מביא על עצמו מים, אדם בן במים חמים בן בצונן, דברי רבי מאיר. רבי שמעון אומר, אמנם אסור להיכנס לתוך מים חמים, אבל הוא מתיר שישפוך שיש, על עצמו מים, בן בחמים בן בצונן. רבי יהודה אומר, וככה באמת נפסק להלכה, בחמים אסור לו לאדם להביא על עצמו מים חמים, או פושרים. אבל בצונן מותר. למדנו במשנה ונסתפק אפילו בעשר אלונתיות, לא יביאם בידו, למדנו במשנה שאם בן אדם עצמו יתרחץ לבד, אז אפילו אם יתנגב בעשר מגבות, שלא יביא אותם, כי חוששים שמו יסחוט. אבל אם כמה אנשים יתרחצו עם מגבת אחת, אז מותר להם כן להביא את זה, כי אחד מזכיר לשני. אומרת הגמרא, יש פה חידוש גם בתחילת המשנה וגם בסוף המשנה. רישא ריבוטקא מהשמלן, גם בתחילת המשנה יש חידוש, וסייפא ריבוטא כמשמע לן. מה החידוש בתחילת המשנה? רישא ריבוטא כמשמע לן, מה הדבר שמתרבה החידוש? דאפילו הנא דלא נפישה באומיה. אפילו שזה הוא, אדם אחד יתנגב בעשר מגבות, כל מגבת אין הרבה מים, בכל זאת, כיוון דחד, מכיוון שזה אדם אחד, התא לידי סחיטה. חוששים שמו יסחוט את הבגד, לכן אסור לו להביא את זה. בסיפא כמה מאשמלן, בחלק השני של המשנה יש חידוש. אפילו הני, שהעשרה אנשים התנגבו באותה מגבת שהיא עכשיו מלאה במים, ספוגה במים, דנפיש אבו מאיה, אבל כיוון דה ננהו, מכיוון שיש כאן רבים, אז מדקרי הדדי הם הזכירו אחד לשני שאסור לסחוט ולכן זה מותר. תנו רבנן, מסתפק אדם ביום טוב, בשבת, במגבת, באלונטית. ומניחה בחלון שהיה להם סמוך לקיר של המרחץ. ולא עם סרנה לממונה לבית מרחץ, ירין, בלנים, מפני שחשודים על אותו דבר שהם יבואו לסחוט את המגבת. רבי שמעון אומר, מסתפק באלונתית אחת, מגבת, ומביאה בידו לתוך ביתו, ולא חוששים למה שהמשנה כותבת, שאסור לאדם אחד להביא מגבת, כי חוששים שמאי ישחוט. לא, אומר רבי שמעון, מותר. אמר לי אביי לרב יוסף, הלכתם אי, כמו המשנה או כמו רבי שמעון שמתיר? אמר לי הרבי שמעון שמתיר, והרבי והשמואל, הרבי יוחנן, כל אלה מתירים. עכשיו אנחנו מכירים רק את רבי שמעון שהתיר, רבי שמעון הדה המרן בברייתא. איפה מוצאים שרבי גם מתיר? לסחוט, אה, לא לסחוט חלילה, אלא לקחת את המגבת ולא חוששים שמא ישחוט אפילו באדם יחיד. דתניה אמר רב, אני רוצה לספר לכם, כשהיינו לומדים תורה אצל רבי שמעון בר יוחאי, בתקוע, היינו מעלין שמן, יש כאלה שאומרים שהם עד היום אפשר לראות את אותו מעיין שהם היו שם רוחצים. היינו מעלין שמן כדי לסוך בו, הם היו שחים אחרי המרחץ בשמן זית, והלונטית, כדי להת... זה מגבת, היינו מוצאים את זה מחצר לגג, ומגג לכרפף. קרפף זה מקום מגודר, שלא גידרו את המקום לשם מגורים, אלא בשביל לשים שם עצים וכדומה, זה גם רשות היחיד. כמובן מדובר פה שזה פחות מביצי בעצי הטיים, פחות מחמשת אלפים אמות מרובעות. שאז יש לו דין של רשות היחיד. אז צלטלנו מרשות היחיד של אדם אחד לרשות היחיד של אדם אחר, כי לפי רבי שמעון זה מותר. כלי ששבת לא בתוך הבית, אלא בחצר, או בגג, או בכרפף, אפשר לפי דעתו של רבי שמעון לטלטל אותו. בחצרות או בגגות או בקרפיפות, ככה מחצר לחצר. עד שהיינו מגיעים אצל מעיין שהיינו רוחצים בו, ולא מסתבר לומר שהם השאירו את המגבת שם. זה מקום לא משתמר, לך תשאיר מגבת ככה ליד מעיין. זה לא uh, מסתבר, אז הם מחזירים את זה לביתם. רואים שלפי רבי מותר אפילו ליחיד לקחת מגבת איתו אחרי שהוא רחץ. איפה מצאנו ששמואל מתיר לטלטל את המגבת? דאמר רבי יהודה אמר בשם רבו שמואל, מסתפק אדם בשבת באלונתית מגבת ומביאה בידו לתוך ביתו. וגם רבי יוחנן מתיר את זה, דאמר רבי חייא ברבא אמר בשם רבי יוחנן, הלכה מסתפק אדם באלונתית במגבת ומביאה בידו לתוך ביתו. שואלת הגמרא, רבי יוחנן ככה אומר, ומי אמר רבי יוחנן אחי ואמר רבי יוחנן הלכה בכל מקום כסתם משנה, ובמשנה שלנו זה סתם משנה, לא כתוב שם של תנא שאומר את הדברים של המשנה. ותנן ונסת עשר מגבות, ואם ככה אין שם כמעט מים, בכל זאת לא הביא בידו, אז איך רבי יוחנן פוסק שמותר? עונה הגמרא, המשנה שלנו זה לא נאמר כסתם, אלא הוא, רבי יוחנן, המשניות שלו היה גרסה, שהיה כתוב בסוף המשנה, דברי בן חכיני, שזה לא נאמר כסתם משנה, אלא דעתו של בן חכיני, והוא לא למד את דעתו של בן חכיני, אלא כמו רבי שמעון ורבי. ההוא כבן חכיני מתנילי, ולכן הוא לא פסק כמו המשנה הזאת. אמר רבי חייא בר אבא, אמר בשם רבי יוחנן, הלכה נוספת. אותם ממונים על הבית המרחץ, הבלנים, האוליארין, מביאים דרך רשות הרבים בלרי נשים, מגבות מיוחדות שנשים נשים רגילות, אבל הוא לא מביא את זה כנראה לגברים. היו מביאים את זה לבייבנאי, דרך רשות הרבים. לבית מרחץ, הם מביאים את זה דרך רשות הרבים. איך? איך מותר? ובלבד שהתכסה בהן ראשן ורובן, הם היו לובשים את זה בדרך מלבוש ולכן מותר לתצל את זה ככה ברשות הרבים. כל מה שאסור זה לשאת מסעוי ברשות הרבים, אבל לשאת את המלבוש, מותר, הם היו מביאים את זה בדרך מלבוש ולכן זה היה מותר. אדם שרוצה לצאת לרשות הרבים עם כזה מין סודר גדול שנקרא סחניתה, שזה היה תלוי בין כתפיו והוא היה עוטף אם זה את ראשו, זה היה תלוי בין כתפיו, זה היה על ראשו והיה תלוי בין כתפיו ככה. אז הדרך שהוא יכול לצאת עם זה לרשות הרבים, זה על ידי שהוא קושר את שני ראשיה למטה. הוא שם את זה על הראש, אז את שני החלקים שיורדים בין הכתפיים, הוא קושר אותם ביחד. צריך לקשור שני ראשיה למטה, כדי שהסודר לא יפול מראשו ברשות הרבים, והוא לא יבוא לטלטל את זה ברשות הרבים. אמר רבי חייא רבא, אמר בשם רבי יוחנן, מה שצריך לקשור למטה, הכוונה למטה מכתפיים. זאת אומרת, למטה ממקום הכתפיים, שם צריך לקשור את מה שיורד מהסודה. אמר לו רבא לבני מחוזה, שהיו גרים במחוזה. כי מהברית ומאניה לבני חילה, כשאתם מעבירים בגדים לחיל המלך, היו פוקדים עליהם. בני מחוזה, שכשהחיילים היו מגיעים לאזור, שהביאו להם בגדים. אז אם אתם צריכים להביא בגדים לחיילים שהם אינם יהודים בשבת, וצריכים להביא את הבגדים האלה דרך רשות הרבים, שרביבו בהו למטה מכתפיים. תשלשלו את השולי הבגד למטה מהכתפיים, שזה ייראה כמו לבוש ולא ייראה כמו שאתם סוחבים מסע על הכתף. למדנו במשנה סחין וממשמשין. לסוך שמן על הגוף ולמשמש מין משז כזה על, ה... על האור. תנו רבנן ברייתא, שכין ומשמשים בבני מעיים של חולה בשבת, אבל שיעשה שינוי מימי חול, ובלבד שלא יעשה כדרך שהוא עושה בחול. איך יעביד? מה השינוי שהוא יעשה? אז בימות החול הדרך היה שקודם כל הימים ממשמשים ואחר כך שמחים שמן. אז מה השינוי שיעשה? רבי חמא בר חנינא אמר שעכשיו קודם יסוך ואחר כך ממשמש. רבי יוחנן אמר סח וממשמש בבת אחת זה שינוי מדרך חול. עוד למדנו במשנה אבל לא מתעמלין. מתעמלין בלשון של המשנה הכוונה מתחממים. שלא עושים כל מיני תרגילים של להתחמם ולהזיע. אמר רבי חיה בר אבא אמר בשם רבי יוחנן אסור לעמוד בקרקעיתה של נהר דיומסת שהמים שלו מלוכים. למה אסור? מפני שמעמלת זה מחמם ומרפא, זה אסור משום אה, דברים של רפואה במקום שזה לא סכנה שלא יבוא לעשות מלאכות שאסורים בשבת. אמר רב יהודה אמר בשם רב, להיות בנהר דיומסת זה מרפא אבל רק 21 יום בשנה. כל ימיה של הרפואה של דיומסת זה רק 21 יום, דבר אחד אני יודע, ועצרת מן המניין, חג שבועות זה אחד מה 21 יום. מסתפקת הגמרא, היא באה אלו עצרת להאי גיסא או להאי גיסא? האם הוא בתחילת ה-21 יום או בסוף ה-21 יום? מנסה הגמרא להוכיח תשמע שזה היום האחרון מה-21 יום. ואמר שמואל, שהוא היה בקיא ברפואות, כולו שקיע כל המשקאות ששותים כדי אה, לרפואה, מתי הזמן הטוב ביותר לקחת אותם? מחג הפסח, מדיווחה. ועד הצהרתם מעלו, אז הם מאוד מאוד מעולים, עד חג השבועות. אז אם כן, מסתבר שגם נהר דיומסת הזמן שהוא הכי מועיל, זה אה, עד חג השבועות. ובזמנים שבין פסח לחג השבועות, ה-21 יום האחרונים שקרובים לחג השבועות, אומרת הגמרא, זה לא ראייה, כי המשקאות שהן לרפואה, שדיבר עליהן שמואל, זה אדם שיש לו חום, והוא רוצה להתקרר, אז הוא לוקח את המשקאות האלה. לכן, אז הזמן הטוב ביותר זה לפני שבועות, שאז המזג אוויר הוא יותר קריר. לכן דיל מעט עמו דקמא דקריר מה, כמה שהעולם יותר קריר מעלי, זה יותר טוב המשקאות האלה לקרר את הגוף. אבל החא פה זה שונה לגבי נהר דיומסת, משום עוולא הוא, כל הרפואה שבו זה שהוא מחמם על ידי המלח, כיוון דחמים על מה, תפי מעלי, לכן ככל שיש מזג אוויר יותר חמים, אולי זה ירפא יותר, אז אין לנו אם כן ראייה, שחג השבועות זה בסוף ה-21 יום, כי ייתכן שזה בתחילת ה-21 יום. אמר הרב ריכל בו, חמרה דה פרוגיטה, מקום שנקרא פרוגיטה, היין שם היה משובח מאוד, מענג מאוד, ומה היה ומאיה דדיומסת, המים של הנהר דיומסת גם כן היו מאוד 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 מיוחדים. הם קיפחו עשרת השבטים מישראל, היינו 12 שבטים כאן בארץ הקודש, בזמן בית המקדש, הוציאו מאיתנו עשר, עשרה שבטים, מי? התענוגים האלה. אומר רש"י, הם היו בעלי הנאה, עסקו בהנאות, לא עסקו בתורה, ובסוף הם יצאו לתרבות רעה. את הגמרא מעשה נורא. רבי אלעזר בן ערך איקלה לאטם, הוא הזדמן לאותה מקום, לפרוגיתא, לדיומסא. המשיך הוא גם הוא נמשך אחרי הרחיצה. יקר תלמודי, הוא באמת שכח מת מתלמודו. כי הדר הטה, כשהוא חזר לאיפה שהיה גר, בין החכמים, קם למקרה בספרה. הוא בא לקרוא בספר תורה, פרשת בו בספר שמות, בעל מקרה, החודש הזה, לכם. אז במקום החודש אמר, החרש. במקום הזה, היה. במקום לכם, ליבם. הבינו החכמים שיש כאן רמז משמיים, החרש היה ליבם, שנאטם אה, כביכול ליבו, אז התפללו חזק, באו רבנן רח מעלי, התפללו עליו שיחזור לתורתו, ואדר תלמודי, חזר לו התורה. והיינו לתנען, זה מה שלפי אחד הלשונות הוא בעצמו, אמר רבי אלעזר בן ארך. שמכונה רבי נאורי, רבי נאורי אומר במסכת אבות, הווה גולל למקום תורה, אם אתה תלמיד חכם תגלה למקום של תלמידי חכמים, אל תגור במקום שאין שם תלמידי חכמים, ואל תאמר שהיא תבוא אחריך, אל תגיד שיבוא אחריך התלמידים. ולכן עזוב, למה אני צריך לגלות למקום תורה? תלמידים יבואו אליי איפה שאני גר, לא. שחבריך יקיימוה בידיך, אם אתה תגלה למקום תורה, החברים שלך יקיימו בידיך את דברי התורה. ואל בינתך אל תישען, אל תסמוך על הבינה שלך, שאתה תשנן שוב את אותו פרק, את אותו מסכת, ואתה תזכור טוב. אל תגיד, אני אזכור טוב את הכל, ולכן כשנימן מסכת אחרת, אני לא אשכח את המסכת הקודמת. תגלה למקום תורה, וחבריך יקיימוה בידיך את הדברי תורה. עכשיו, רבי נאוראי הזה, לא קראו לו באמת רבי נאוראי, טענה. לא רבי נאורי שמו, אלא שתי לשונות מה היה השם האמיתי שלו. יש כאלה לא אומרים רבי נחמיה שמו, ואמרי לה שזאתו רבי אלעזר בן ערך שמו. ולמה נקרא שמו רבי נאורי? נאורי מלשון נהיר, מאיר בארמית. שמנהיר עיני חכמים בהלכה. למדנו במשנה, אבל לא מתגררים. הם היו רוחצים, היו משתמשים איזה כלי לגר... להתגרר בשביל לנקות כל מיני לכלוך. תנו רבנן, אין גוררים במגררת בשבת עם כלי אסור, כי זה נראה כמו דברים של חול. רבלן שמעון בגמביאל אומר, אם היו רגליו מלוכלכות בטית ובצואה, ומן הסתם היה לו יותר קשה לנקות את זה ביד או משהו מעין זה, גורר כדרכו ואינו חושש. מספר את הגמרא, רב שמואל בר יהודה, עבדלי אימי, אמא שלו עשתה לו, מגררת דכספא מכסף, מכסף, מכסף טהור לשבת, ואז זה כבר לא נראה עובדין דחול כשהוא מגרר עם זה כשהוא רוחץ בשבת. בפוסקים מובא שמכאן יש מקור שיש הרי דרך שמותר לסרק בשבת את השיער. דווקא במסרק כזה שלא משאיר שערות עם השיניים שלו רכים וכדומה, אבל בכל זאת ראוי שיהיה מסרק מיוחד לשבת, כמו המעשה של אמו של רב שמואל בר יהודה. עוד למדנו במשנה אין יורדין לנהר קורדימה. למה לא? מה הייתה? מה? משום פיק, העתיד שם מאוד מחליק, ואם אדם ייפול, הבגדים שלו יירתבו, הוא יכול לבוא לסחוט אותם בשבת. כמובן, אסור לרדת לנהר הזה בשבת. והן עושין אפיקטיביזין בשבת. אפיקטיביזין זה שלוש מילים. אפיק תפי זין להוציא את האוכל היותר. אסור לעשות את זה בשבת. אמר רבי רב, בר חנא, אמר רבי יוחנן, לא שנו שאסור אלא בסם, שהוא לוקח איזושהי תרופה מסוימת שגורמת לו להקיא. אבל למה באמת אסור? שלא יבוא לשחוק סממנים, שזה מלאכת טוחן, שזה אסור בשבת. אבל להכניס את ידו או את האצבע לגרון וככה להקיא, זהו סובר שמותר. נתניה רבי נחמיה אומר, אף בכל אסור לעשות את זה. למה? מפני הפסד אוכלים. זה חבל על האוכל. אז יש מסברים, בדברי רש"י, שחבל על האוכל, שהוא עכשיו יאכל. חבל על זה. שמה מה להקיא? עדיף שהוא לא יקיא, ואז ישמוט את האוכל שיש לו לפעם אחרת, או לאנשים אחרים. עוד למדנו במשנה, ואין מעצבין את הקטן. אסור לסדר את הקטן. תכף הגמרא תסביר מה, מה אסור לעשות. אמר רבא בר בר חנה, אמר בשם רבי יוחנן, לפופי ינוקה בשבת, לכרוך בשבת את האיברים של הקטן, שהתיישבו, האיברים במקומם, שלא יתעקמו, שפיר דם מזה מותר. שואלת הגמרא, רגע, ומה זה מעצבים, שכתוב אין מעצבים את הקטן, וענתנן אין מעצבים, ועני הגמרא זה מדבר על משהו אחר. הטעם, המשנה מדברת בחומרי שדרה, אחת מהחוליות של השדרה שלא עלינו התפרקה, אז את זה אסור להחזיר. דמחזי כבונה. וכל זה כמובן מדובר על קטן לא ביום שהוא נולד, כי ביום שהוא נולד כבר למדנו לעיל שמותר כן לעצב. ועד כאן דף קמ"ז.